בסרטון זה נלמד כיצד לחשב את השגיאה של הצפון המגנטי. הווריאציה. שגיאת המצפן המגנטי מורכבת משתי שגיאות, וריאציה ודוויאציה. שגיאת הווריאציה היא עקב השוני במיקום של הצפון האמיתי לבין המיקום של הצפון המגנטי. אם נסתכל במפה, נוכל לראות שבשושנות שלנו רשומה מהי שגיאת הווריאציה נכון לשנת 2006. שימו לב שבגלל שכל שושנה ממוקמת במקום אחר, השגיאה בכל שושנה שונה. על מנת לשמור על הדיוק בחישוב, יש לבחור בשושנה הקרובה ביותר למקום בו אנו מפליגים. למשל, אם אנו מפליגים באזור האי יונתן, השושנה העליונה היא הקרובה ביותר. השגיאה בשושנה זאת, נכון ל-2006, הייתה 4 מעלות ו7 דקות למזרח. שימו לב שבסוגריים רשום לנו כמה דקות צריך להוסיף לשגיאה הזאת בכל שנה שחלפה מאז 2006. במקרה הזה זה 4 דקות. בואו נניח לדוגמה שהשנה היא 2022. כלומר, עברו 16 שנים מאז 2006, ולכן נצטרך לחשב כמה דקות צריך להוסיף. החישוב הולך ככה: 16 שנים כפול 4 דקות שווה 64 דקות. עכשיו צריך להוסיף את הדקות שהיו לנו ב-2006, במקרה הזה 7. ויוצא לנו 71. את המספר הזה נרצה להפוך לעשרוני על ידי חילוק ב-60. יוצא לנו 1.183. אין צורך באמת להגיע למספר כל כך מסורבל. ניתן להגיע ל-1.2. כלומר, צריך לשמור רק ספרה אחת לאחר הנקודה. כל שנשאר לנו לעשות זה לחבר את 4 מעלות ששמרנו בצד ואת ה-1.2 שקיבלנו ונקבל 5.2. שימו לב שבגלל שהשגיאה הייתה למזרח וכל שנה הוספנו עוד 4 דקות גם כן למזרח, התוצאה הסופית תהיה 5.2 מעלות למזרח. טיפ מנצח: בכל השושנות שלנו צריך להוסיף 4 דקות למזרח, כך שהשגיאה תמיד תהיה מזרחית.